בוקר טוב, ברוכים הבאים. אני שמחה לפתוח את כנס המדדים. זו השנה הרביעית של כלכליסט כאן בבורסה לניירות ערך, ומסתבר שכל שנה הייתה לנו סיבה לחגיגה. לפני 3 שנים התכנסנו בערב הבחירות לכנסת ה-20, לפני 2 שנים בכינו על מר גורלם של בחירי המגזר הפיננסי, ששכרם קוצץ לתקרה של 2.5 מיליון שקל, ולפני 1 שנה עידן חדש, מנכ״ל חדש לבורסה, מדדים חדשים והתעוררות מחודשת בשוק ההנפקות. והנה השבוע, היסטוריה. כאן בבניין הבורסה נרשמה התרגשות כמותה לא נראתה כבר 10 שנים. המנכ״ל הטרי קיבל לידיו 72% ממניות הבורסה במטרה למצוא להן קונה. אז קודם כל, ראוי לציין, מדובר במהלך לגמרי לא שגרתי, שמנכ״ל שעוד לא הספיק לחמם את הכיסא, כבר הולך לחפש לעצמו בעלים חדשים שלא בטוח יבטיחו לו את המשך כהונתו. אבל מעבר לכך, ייתכן שבשנה הבאה נשב כאן עם בעלים חדשים, והשאלה המעניינת תהיה לאן הם ייקחו את הבורסה בתל אביב. אחת הסוגיות המרכזיות שתעמוד לפתחם היא הזהות הישראלית של שוק המניות המקומי. שאלה זו העסיקה בשנים האחרונות לא רק את הנהלת הבורסה המקומית, אלא גם בורסות רבות בעולם. מדדי המניות המובילים בשווקים רבים הלכו ואיבדו את הקשר עם הכלכלה המקומית שלהם, והיו עסוקים לא מעט בשאלה האם בכלל בורסות צריכות לייצג את הכלכלה שלהן, או שמדובר בשאלה שכבר אינה רלוונטית בעולם כלכלי גלובלי ובורסות מתייבשות. סוגיית הזהות נדונה לאחרונה בהקשר של הבורסה בהונג קונג למשל, שם לדוגמה המדד המוביל נשלט על ידי חברות פיננסים המהוות קרוב ל-48% ממנו, ורק 2 חברות מקומיות נמצאות בעשירייה הראשונה של החברות, כשאחת מהן היא הבורסה עצמה והשנייה היא חברת ההחזקות האצ'יסון. אז המסקנה היא שהמדד המוביל בהונג קונג לא משקף את הכלכלה המקומית, ותופעה דומה בממדים קצת פחות חריגים למשל מאפיינת גם את הבורסה בלונדון, שם הפוצי 250 מייצג את הכלכלה המקומית, בעוד שהפוצי 100 מצומצם יותר מהווה משקל גדול יותר של חברות זרות. אז האם הבורסה צריכה לייצג את הכלכלה המקומית? נדמה שבתל אביב לא היו צריכים להתחבט בשאלה הזו כל כך הרבה. שנת 2007 תיזכר כאחת השנים הטראומטיות עבור המדדים המובילים בתל אביב. קריסתה של חברת מנקיינד מחברה זרה שמשקלה במדד הגיע ל-4% והתרסקה לרסיסים תוך כמה חודשים, ומניות הפארמה שתפסו משקל יתר והקריצו את המדדים המובילים למטה, והמשקיעים הצביעו עם המזומנים. בשנת 2014 נפדו מתעודות הסל הישראליות יותר מ6 מיליארד שקל. זו הייתה אחת השנים הגרועות ביותר, אם לא הגרועה, בתולדות הבורסה עבור השקעות עוקבות מדדים. ומנגד, שעתם היפה של מנהלי ההשקעות האקטיביים. הנהלת הבורסה מיהרה להגיב ונקטה בשורה של צעדים, בהם הטלת איסור כניסה של חברות זרות למדדים, הקטנת משקלים, והמהלך האחרון הוא השקת מדד הסקטור בלנס, שייכנס לבורסה בחודש הבא ויכלול 100 מניות גדולות בפיזור ענפי רחב, המתיימר לשקף את הכלכלה הישראלית. וכפי שניתן לראות, או שלא, פה אנחנו רואים את המדדים המובילים היום בבורסה ואת מדד הסקטור בלנס, ואם נשים לצידם את התוצר הישראלי, אז ניתן לראות שהמדד החדש, גם המדד החדש עדיין רחוק מלייצג את הכלכלה אחד לאחד, הוא עדיין סובל ממשקל יתר של ענף פיננסים, שזו תופעה שכיחה אגב בכל הבורסות בעולם, והוא לא מבטא דיו סקטורים בולטים כמו תעשייה ומסחר. אבל הכיוון נכון, ונותר כעת באמת לקוות שגם לאחר שהבורסה תעבור לבעלות חדשה, היא לא תאבד את הקשר עם המשק הישראלי. ואם אנחנו כבר בסיכומי שנה ועם הפנים קדימה, אז אי אפשר שלא לציין את אחת המהפכות המשמעותיות המתרחשות ומתהוות כאן בחודשים האחרונים. 6 שנים אחרי המחאה החברתית ששינתה את השיח הפוליטי והעסקי במדינת ישראל, אנחנו עדים לאקטיביזם ציבורי מסוג חדש בחברות הבורסאיות הישראליות, המכוון למוסד הדירקטוריון. אותו מוסד שנתפס על פני 10 שנים כאזור מוגן ובלתי פגיע,
ששימש בפועל כחותמת גומי בשירות הבעלים, עובר טלטלה כמעט היסטורית והופך יעד להשתלטות על חברות ולכרסום במעמדו הבלתי מעורער של בעל השליטה. ראינו את זה קורה בטבע, שם הדירקטורים נאלצו בלחץ ציבורי לוותר על מחצית מסחרם, בבזק ובמלנוקס, בהם הדירקטורים נדרשים על ידי בעלי מניות מיעוט לפנות את מקומם, ובברק קפיטל, בה הובילו הדירקטורים מרד נגד בעלי השליטה עד להדחתם. הדירקטורים כבר אינם כלי שרת בידי בעלי שליטה, כבר אינם יכולים להסתתר מאחורי מהלכים כושלים שישרו, וברצונם יכולים גם להוביל מהלכים דרמטיים כמו החלפת בעלים. מה שלא עשו עשרות שנים של דיונים ומהלכים רגולטוריים בניסיון לתת לדירקטוריון יותר כלים לעצמאות, עשו בסופו של דבר כוחות השוק. מה שמוכיח שמהפכות מתרחשות, לא ביום אחד, לא בהכרח בצעדים רגולטוריים, אלא ביכולת של המשקיעים לנצל את הכוח שיש להן באותן חברות בהן הם היו עד היום הרוב הדומם. זו הייתה השנה של האקטיביסטים, לא רק בניהול השקעות, אלא גם ביכולת להוביל מהלכים עסקיים של ממש, ובסופו של דבר להביא לשוק משוכלל יותר ולחברות בריאות יותר. שיהיה לנו המשך כנס מענה. תודה רבה.